עכשיו הגיעה בגדים. אוקיי, בואו נחפש בגדים. טובי, מה אתה אומר על הבגד הזה? חם, אפקטיבי? מה אתה אומר עליו? קוצ'י. לא ניקח אותו. יאללה, טובי, נעליים, דבר איתי, נעליים, את זה, נעלי כדורגל, לא רוצה נעלי כדורגל? לא. למה? אבל יש ממש נעל כדורגל הכי טובה בעולם. באמת לא. אני לא אוהב כדורגל. אני באמת לא אוהב. אוקיי, בסדר, ממשיכים. אוקיי, מה אתה אומר? נעל כזאת, לא של כדורגל, גם יש לך ציפור כל הזמן בנעל, שתשמור עליך. באיזה צבע זה? ירוק. רק כחול. אוקיי. אני לא מוצא כחול. טוב, אם אתה אוהב כחול, אז מכנסיים כחולים, חולצה כחולה. באיזה מידה זה? לא יודע. רק מידה אתה יודע. בסדר, נחפש עוד. אוי, תראה, משום מה יש פה מראה בחנות. בוא נקנה אותה. אתה רוצה את המראה? זה נראה לי לא. מעניין גם כמה היא עולה. טוב, יש אנשים שלימדו אותי שאם אין מחיר על זה, זה עולה שקל. אוקיי, ממשיכים. טובי, מה אתה אומר על גרביים טובים לעמידות? כן. וואו. הלוואי שהוא יהיה כזה יום אחד. תיק אחרון, תיק נמרה, מה אתה אומר? אני אוהב רק נמר. ברור.